אנחנו חוזרים אל הפיגוע שהיה אחר הצהריים ב-3 בכניסה לירושלים. ערב טוב, מוטי בוקצ'ין. ערב טוב. איש זק"א, אתה הגעת למקום הפיגוע שניות אחרי הפיצוץ. נכון, המשרדים של זק"א, המטה הארצי של זק"א ממוקם בניין צמוד לתחנה המרכזית. היינו במהלך ישיבת מטה לקראת הוצאת משלחת של זק"א ליפן. לפתע נשמע פיצוץ עז, ממש השולחן המשרדי של החדר ישיבות שלנו רעד. הבנו שמדובר באירוע חריג, רצנו לחלונות וראינו עשן. פשוט לא חיכינו להודעה בביפר ולקריאות המוקד, פשוט תפסנו כל אחד את הציוד האישי שלו, את האפוד, את התיק עזרה הראשונה שהיה לכל אחד, ופשוט התחלנו לרוץ לכיוון האש, לכיוון העשן. מה ראיתם בנקודה כשהגעתם אליה? אנחנו הגענו בנקודה אולי כדקה, דקה וחצי אחרי הפיצוץ עצמו. מה ראיתם שם? המראה היה מאוד מאוד קשה, היה ריח נורא של אבק שריפה. ראינו 2 נשים, אחת מבוגרת שלצערי נקבע מותה בבית החולים, ולצידה בחורה צעירה יותר בשנות ה-30 לחייה, כשהן שרועות על הכביש, לצערי ללא דופק, ללא נשימה, מתבוססות בדמם. התחלנו ישר בפעולות ההחייאה, ותוך כדי פעולות ההחייאה שביצענו הגיעו צוותים נוספים, גם של זק"א, גם של מד"א, ועם האמבולנס הראשון, הנתן הראשון שהגיע, ישר פינו אותה לבית החולים, ואז מיד הזיקו אותנו, את הצוות, לשתי פצועים נוספים שהיו מאחורי תחנת אוטובוס, ביניהם תלמיד ישיבה בסביבות הגיל ה-20 שהיה במצב בינוני עד קשה אבל בהכרה. הוא סיפר לנו שהיה פיצוץ והוא סבל מכאבים, מפציעות, מדימומים. גם אותו נתנו לו טיפול ראשוני, תוך כדי הגיעו צוותים נוספים וישר שמנו אותו על האמבולנס ופינו אותו לבית החולים. בגלל המיקום שאנחנו היה פה הפיגוע, זה גם ליד המטה של זק"א, גם ליד המטה של מד"א, גם ליד הכיבוי. צוותי ההצלה, כוחות ההצלה והרפואה הגיעו מאוד מאוד מהר לזירה. ממש תוך כדי ריצה כבר שמענו את הסירנות של שאר הצוותים שהגיעו. כשאנחנו הגענו לטפל, נתנו את המענה הראשוני, תוך כדי החייאה פינו אותם לבתי החולים. היה המון זכוכיות, כל תחנת אוטובוס הייתה מלאה בדם, בממצאים ובחתיכות זכוכית ושברי זכוכית, שכל צידו הימני של האוטובוס פשוט התנפץ מהעדף וכל התחנה התמלאה ברסיסים של זכוכיות. אנחנו, המתנדבים של זק"א, סיימנו לפעול ברגע שפינו את הפצועים מהזירה, והמתנו עד שהחבלה סיימו לסרוק את המקום, שאין עוד מטענים ואין עוד חשש לחיי אדם. וכשהם סיימו, חזרו צוות של זק"א ירושלים בכדי לאסוף את שאריות אדם, את הממצאים בזירה, ועד ממש לפני משהו כמו חצי שעה סיימנו את הפעילות בזירה הקשה הזו. מוטי בוקצ'ין, זק"א, תודה רבה לך. בשורות טובות. עכשיו